בימים אלו הסתיימו תחרויות המכבייה ה-21 שהתקיימו בכל רחבי ישראל. השתתפו בה כ-10,000 ספורטאים מכ-60 מדינות שהתחרו בכ-3,000 תחרויות ב-42 ענפי ספורט שונים. יש פה משהו מאוד מאוד ציוני, ובעיניי זה מהמם. התשוקה שהם מגיעים וההתרגשות זה משהו אחר. גם לקיבוץ מעגן מיכאל היו נציגים ששחו, רצו ורחבו עד לקו הסיום ואף זכו בתארים. נתחיל בבריכת השחייה במכון ווינגייט. עמרי ברנט השתתף במקצי 50 ו-100 מטרים חזה לגילאי 35 עד 39 וזכה פעמיים במקום השני. נצפין עד לכינרת. מבין כל מקצי השחייה שבהם השתתף ולצד שיאים אישיים שקבע, זכה יניב לוינסקי במקום הראשון בשחייה במים פתוחים לגילאי 45 עד 50 ובמקום השני בדירוג הכללי. תאמין כל הזמן, תמיד יש יעד. יעד רציני. חזרה לבריכה במכון ווינגייט. מתרגשים להלאה. פרפורי בטן כמו ילד בן 14, שלא ממש מבין מה קורה. חוויה מטורפת. האחים יורם וערן אלמוג שחו במקצים ובסגנונות שונים. יורם נתן את כל כולו וזכה במדליית הארד ב-50 מטרים פרפר לקטגוריית גיל 50 עד 54. עולים לירושלים, שם פתחה עינב ורד את השתתפותה במרוץ הלילה, אבל זה לא נגמר שם. עינב עוסקת בספורט מאז שהייתה ילדה. התחלתי לשחות בגיל 9 אצל גרשון. גרשון שפע הוא המאמן האולטימטיבי, כאילו הוא גידל אותי שם, התחלתי. בשביל עינב הספורט הוא יותר מתחביב, היא השקיעה בו את כל זמנה ומרצה, למרות הקשיים שצצים בדרך. במעגל מיכאל היה איזושהי ועדה כזאת שראתה ספורטאים מצטיינים מבוגרים. חבל לי שהפסיקו עם ההכרה הזאת. אנחנו קבוצה לא גדולה, וזה אנשים שבאמת זה הובי שהוא כמו מקצוע. אנחנו משקיעים את הנשמה, ואני חושבת שזה גם מודלין בקהילה. אני חושבת שאנשים מאוד אוהבים להיות מוארים מההצלחות שלנו, ולקבל בחזרה את ההכרה הזאת מתוך הקהילה, בעיניי זה יהיה מאוד מאוד משמעותי. למרות זאת, היא נרשמה למכבייה בעצתו של בן זוגה ומאמנה. הגעתי למכבייה כי יוסף המאמן שלי אמר לי, עינב לכי למכבייה, זה האמת. הגעתי באופניים אני מקום ראשון, בטריאתלון אני מקום שני, ובמים פתוחים אני מקום שלישי, ואני בעצם מקום שני במכבי וומן. שפע, שבעברו היה שחיין אולימפי, אימן לא רק את עינב, אלא טיפח עוד זוג שחיינים מקומיים. יורם וערן אלמוג, שמכירים את בריכת השחייה מילדות. אנחנו התחלנו להתאמן אצלו בגיל 12 בערך. ועד היום אנחנו מתאמנים איתו, ואנחנו היום פה בני 52. תעשו את החשבון. רק לי תגיד, מי יותר טוב? שניהם טובים, אבל ערן שהוא צעיר יותר, יותר מהיר. I used to be faster, now I am a master. גם אנחנו סגינים. האלמוגים האלה, שמען, חול ועלמן, מתחיל, גדלים, זומחים, משתפרים, אין עליהם. אחים אלמוג, סלע, סלע אלמוגים. תמה המכבייה ה-21. ספורטאי מעגן מיכאל ישובו לאימונים המפרכים, כשבהמתחתם 8 מדליות וחוויה בינלאומית שונה ומרגשת. חיבור אנושי, כאילו נורא מהר מתחברים לספורטאים שהם גם אנשים ויהודים ומתעניינים ואכפת להם, ויש משהו באמת אחר בתוך המכבייה, זה כיף.